אנחנו נמצאים בסיפור מעשה משיבת הקפצנים במעשה של הקפצן העיוור. ושבוע שעבר קצת התחלנו לדבר על העניין, על מה זה מרמז. מה זה מרמז העניין של הקפצן העיוור. נעשה חזרה, נזכיר את העניין ובעזרת השם גם נתקדם. הקפצן העיוור שבא לחתונה ומספר את הסיפור שלו. ואמרנו שכל אחד מהסיפורים של הקפצנים זה סודות מאוד גדולים ודברים מאוד עמוקים שרבנו מלמד אותנו בדרכי האמונה, בדרכי השגחת, בדרכים שהקדוש ברוך הוא משגיח ומנהיג את העולם, אז בתוך הסיפורים של הקפצנים יש בזה לימוד ויסודות מאוד גדולים. נעשה חזרה בקצרה, מה אמר הקפצן? מה הוא סיפר להם? דבר ראשון, הקפצן אמר להם, הדבר הראשון שהוא אמר להם, אתם חושבים שאני עיוור, אבל אין אני עיוור כלל, אלא שאין לי ראייה בזה העולם כלל. זה דבר ראשון שהוא אמר. אחר כך הוא סיפר להם שהיו סקנים, אנשים שסיפרו כל אחד מזיכרון יותר ויותר מוקדם שהוא זוכר. כל אחד סיפר איזה זיכרון יותר מוקדם שהוא זוכר. והיו שמונה סקנים, בסך הכל היו שמונה סקנים, וכל אחד סיפר מה הוא זוכר, איזה זיכרון הוא זוכר. הראשון אמר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף. והשני אמר שהוא זוכר שהנר היה דולק. והשלישי אמר שהוא זוכר שהיה ריקום הפרי, שהפרי רק התחיל להיווצר. והרביעי אמר שהוא זוכר את הגרעין שהיה בשעה שהגרעין, נטעו את הגרעין כדי ליצור את הפרי, את העץ פרי. והחמישי אמר שהוא זוכר את החכמים שחשבו במחשבתם איך לטוע את הפרי. והשישי זכר דבר מופלא מאוד. השישי אומר, מה הוא זוכר? הוא זוכר את הטעם של הפרי לפני שהיה בכלל פרי. ואף פעם לא שמענו כזה דבר. מישהו שמע פעם כזה דבר שיש טעם של פרי לפני שהיה פרי? צריך להיות פרי, אז יש לו טעם. אבל מה זה נקרא, איזה מין דבר זה שהוא אומר, אני זוכר את הטעם של הפרי לפני שהיה בכלל פרי. והשביעי אומר שהוא זוכר את הריח של הפרי לפני שהיה פרי. והשמיני זוכר את המראה של הפרי לפני שהיה פרי. זה מאוד מאוד לא מובן. איך אפשר לזכור, איך יש בכלל מציאות כזאת של טעם, ריח ומראה של פרי לפני שבכלל היה פרי. ואנחנו יודעים שדברי רבנו מאוד עמוקים, אז צריך להבין מה כוונת הדברים. זה היו השמונה סקנים, שכל אחד זכר זיכרון יותר ויותר מוקדם. והקפצן העיוור בעצמו, הוא לא היה מהשמונה סקנים, הוא רק ישב בשיחה הזאת. ואחרי שגמרו כל השמונה סקנים, כל אחד להגיד את העניין שלו, אמר להם הקפצן השמיני, ואני זוכר לאו כלום. ואני זוכר כלום. ואז אמרו, הסכימו כולם שהזיכרון הכי הכי מוקדם, מי שזוכר את הדבר הכי מוקדם, זה הקפצן הזה שאמר, ואני זוכר לאו כלום. הקפצן העיוור שאמר שאני זוכר לאו כלום. אז זה היה הסיפור, זה הסיפור של הקפצן העיוור. ואחר כך מספר להם הקפצן העיוור, שבא נשר גדול, למקום שבו הם דיברו, בא נשר גדול, ואמר להם, אני אסביר לכם את השמונה סיפורים האלה. מה זה הזיכרונות האלה? שהראשון זוכר שחתכו את הענף מן התפוח, והשני זוכר שהנר היה דולק, והשלישי זכר שהיה ריקום הפרי, והרביעי זכר שהגרעין היה בדרך, את הדרך של הגרעין לנטוע את העץ פרי, וכן הלאה. אז בא, אף אחד לא הבין מה זה הזיכרונות האלה, מה הכוונה, מה המשמעות שלהם. עד שבא הנשר הגדול ואמר להם, אני אסביר לכם מה המשמעות של כל דבר ודבר. והוא אמר להם דברים מופלאים מאוד. הוא אמר להם שכל אחד מהשמונה סקנים האלה שאמר עכשיו מה שהוא זוכר, אז כל אחד זכר את תהליך ההיווצרות שלו עצמו. הראשון שאמר שהוא זוכר שחתכו את התפוח מן הענף, למה הכוונה? הוא זוכר שחתכו את החבל טבור שלו עצמו מאמו ברגע שהוא נולד. כידוע, תינוק נולד קשור בחבל הטבור לאמו,
ומיד אחרי הלידה, איך שהתינוק יוצא לעולם, חותכים. המילדות, או אם יש שם הרופא, חותכים את החבל טבור. אז אמר, הקפצן הראשון אמר, ואני זוכר את זה. ואני זוכר את הדבר הזה. והשני אמר, אני זוכר שהנר היה דולק, אני זוכר שהייתי בהיריון ולימדו אותי תורה. וידוע, חז"ל אומרים, שבשעה שאדם נמצא, בשעה שאדם עובר בהיריון, אז יש מלאך שמלמד אותו תורה. אז אומר, אבל אני זוכר את זה. והשלישי שאמר, אני זוכר איך הפרי התרקם, אז הוא זוכר את תחילת תהליך היווצרות הגוף שלו, בתור עובר. שהיה בכלל עוד קודם, עוד לא היה גוף בכלל, איך התחיל בכלל להיווצר הגוף. והרביעי שאמר שאני זוכר שהלכו ונטעו את הגרעין, אז הוא זוכר איך הטיפה הייתה נמשכת בכלל ליצור את ההיריון. והחמישי שאמר, אני זוכר את החכמים שחשבו על הפרי הזה, אז הוא אמר, אני זוכר איך שהייתי במחשבה של אבא שלי עוד לפני בכלל שהוא התחתן. דבר פעילי מאוד. והשישי שאמר שהוא זוכר את הטעם של הפרי, הוא אמר, אני זוכר את הנפש עוד לפני שאבא שלי בכלל, עוד לפני שהייתה חתונה של אבא שלי ואמא שלי, אני זוכר את הנפש שלי בכלל במקום אחר לגמרי, למעלה למעלה. והשביעי אמר, אני זוכר את הרוח שלי, והשמיני אמר, אני זוכר את הנשמה שלי. אז זה דבר פלאי מאוד, מה שרבנו אומר, שיש כזאת בחינה, שאפשר לזכור כאלה דברים. אנחנו היום, מה שהיה אתמול אנחנו בקושי זוכרים. מישהו עם זיכרון טוב זוכר יומיים אחורנית, בדור שלנו, בתקופה שלנו. פתאום רבנו אומר כזה דבר שיש כאלה זיכרונות. דבר ראשון, צריך לדעת, יש הגמרא במסכת כתובות, בגמרא ירושלמית, מסכת כתובות בפרק A, מספרת איך חכמי ישראל ישבו ביחד, וכל אחד אמר הזיכרון שלו. שמואל, שהיה אחד מגדולי החכמים בגמרא, שהגמרא אומרת שאין לשער את גודל חוכמתו של שמואל, אז שמואל כותב, אומרת הגמרא ששמואל אמר, אני זוכר את הבגד שהמילדת שלי לבשה בשעה שהיא הולידה אותי. והגמרא ממשיכה ואומרת בשם חכם אחר, רבי יוחנן, ורבי יוחנן אמר, ואני זוכר את המועל שלי בשעה שהוא מעל אותי. אז זאת אומרת שהמוראים זוכרים את רגע הלידה שלהם. וכשרבנו מספר על השמונה זקנים, אז רבנו מתחיל, הזיכרון הכי נמוך מכל השמונה, זה היה רגע הלידה. ורבנו אומר, ויש עוד זיכרונות, שתדע לך, יש עוד זיכרונות יותר ויותר קדומים. איפה שמענו כזה דבר? בן אדם זוכר את העיבור שלו, בן אדם זוכר את הנפש שלו, בכלל לפני שהיא באה לעולם, את הרוח שלו. אז למעשה, הדבר הזה מובא, אמנם מובא מעט מאוד היסוד הזה, אבל זה כן מובא בספרים, ובעיקר אנחנו יכולים לראות את זה בסיפורים, וגם בסיפורים וגם בדברי תורה של רבנו האר"י הקדוש. שרבנו האר"י הקדוש כתוב גם בשבחי רבנו האר"י ז"ל, שזה ספר, וגם בשאר הגלגולים, ושם מובא שרבנו האר"י ידע, אם הכיר את הנשמה שלו לפני שהיא באה לעולם, ולא רק שלו, של אחרים גם כן, הוא יכול בכלל לדבר עם נשמות. זאת אומרת שמכל זה אנחנו לומדים, יש כזאת מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, כמובן שזה צדיקים יחידים בדורות שהם זוכרים כאלה זיכרונות, זוכרים כאלה דברים נוראים ועצומים שבכלל זה לא במוח האנושי בכלל לחשוב על את הדברים האלה. אלא, מסביר רבנו מאיפה זה בא, מאיפה יש כזה דבר, זה נקרא רוח הקודש. מה זה רוח הקודש? רוח הקודש שהצדיק זוכה לעבוד על עצמו הרבה הרבה מאוד שנים, וזוכה לזכך את המידות שלו, כי בעיקר שהתיקון של האדם, וזה המדרגה של הצדיקים, שהם זוכים להתגבר על המידות הלא טובות שלהם, כמו כעס, קינה, הקפדה, גאווה, כבוד, או תאוות מיותרות של העולם הזה. אז אומר רבנו, כמה ככל שאדם זוכה יותר לזכך, דיינו לתקן את עצמו ממידות לא טובות, ומתאוות של העולם הזה, נפתחים לאדם שערים. זה צריך לדעת כלל גדול. אנחנו היום, כולנו נמצאים במלחמה מאוד גדולה, זה לפני הגאולה, אז יש מלחמה מאוד גדולה על מידות לא טובות, על תאוות של העולם הזה, וזה כולם עכשיו עוברים את הניסיונות האלה. אבל ככל שאדם זוכה, בהמשך אנחנו נראה קצת איך עושים את זה הלכה למעשה,
אבל ככל שאדם זוכה יותר להתמודד עם זה, ולהשתדל ולרצות להתגבר על המידות הלא טובות ועל תאוות העולם הזה, אז צריך לדעת כלל גדול מאוד. ככל שאדם זוכה ללכת בדרך הזאת, נפתחים לו שערים, שערים חדשים, שערים חדשים בהבנה, בדעת, בעצות, בהסתכלות על העולם. אנחנו, האדם היהודי בעולם הזה, יכול כל הזמן להשתנות. כל מציאות העולם זה, וזה בעצם דרך שאנחנו כל הזמן יכולים להשתנות. רבנו אמר שכל יום ויום, בסוף ימיו הוא אמר שאין יום שאני לא משתנה לגמרי. כל יום ויום נודע לי דברים חדשים והשגות חדשות ומדרגות חדשות. אולם זה ודאי שזה דבר, שזה רבנו יכל להגיד את זה, ואנחנו, יהיה רצון שנזכה להגיע לזה, אנחנו לא מתייאשים. אבל על כל פנים אנחנו צריכים לדעת למקום שלנו, שכמו שאדם יודע איפה כל אחד אנחנו, איפה כל אחד נמצא, מה אנחנו מסוגלים, מה אנחנו מבינים, כמה כוחות יש לנו, כל זה כל הזמן יכול להשתנות. זה לא דבר שלא משתנה. זה מה שכתוב בתורות הפסיכולוגיה השונות למיניהם, אומרים לא, זה מציאות האדם. זה נכון, כל הפסיכולוגיה נכונה לגוי, לא ליהודי. מדוע? כי יהודי, בכל יהודי יש אור אלוקי. הנשמה, אלוקיי נשמה שנתת בי, אנחנו אומרים את זה בבוקר, תוראי, אתה בראת, אתה יצרת. כל יהודי זה חלק, הפנימיות שלו זה חלק מכיסא הכבוד. לכן יש ניצוץ אלוקות בכל אדם. בכוח הניצוץ הזה אנחנו יכולים כל הזמן להשתנות. האדם תמיד, כל הזמן יכול להשתנות. לא רק שיכול להשתנות, אדרבה. זה התפקיד שלנו בעולם הזה. כל התפקיד שלנו בעולם הזה, אומר רבי נתן, בעקבותי הלכות, זה כל הזמן להשתנות. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל הדרך הזאת. רק אנחנו צריכים עזרה שיעזרו לנו בהבנה, בהדרכה, בעצות, בהכוונה, כי אנחנו לא יודעים איך, אנחנו לא יודעים איך ללכת בדרך הזאת. אנחנו בעולם הזה, לכל יותר אנחנו מבינים מה, מכל אחד יכול להסביר את ההבדל בטעם בין פפסיקולה לקוקה קולה. אבל להבין בדרכים רוחניות, איך אנחנו יכולים להבין בהסתרה כזאת גדולה שאנחנו נמצאים. אז אומר רבנו שזה העניין של הצדיקים, שהם מכוונים אותנו, הם מדריכים אותנו באמת ללכת בדרך הזאת. אז שרבנו אומר שהשמונה זקנים זוכרים כאלה זיכרונות, זה שמונה מדרגות רוחניות. רבי נתן מאוד מעריך בליקוטי הלכות, בהלכות תפילין הלכה A, רבי נתן מאוד מעריך בזה, הוא מסביר שזה שמונה מדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, שהן בחינה של השגות ורוח הקודש, שהם היו צדיקים שזכו לראות דברים מופלאים, לראות אדם זוכר את זמן העיבור שלו, שהנר דולק, זה זמן העיבור שהמלאך לימד אותו תורה, ואחר כך זוכרים בכלל נפש, רוח, נשמה, לפני שהיא בכלל באה לעולם. זה הכוונה שהוא זוכר את הטעם לפני שהיה פרי. הפרי זה הגוף, זה העולם הזה, והטעם זה הנפש. אז הוא אומר, אני זוכר את הנפש שלי בכלל לפני שבאתי לעולם. כך אומר הזקן השישי. כל זה מדרגות רוחניות, אבל הפלא הגדול זה הקפצן העיוור בעצמו, שהקפצן העיוור אומר, ואני זוכר אליו כלום. אז אמר הנשר, מה זה ואני זוכר אליו כלום? כי הוא למעלה מנפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה, הגיע לתכלית התכלית של ההשגה שאדם יכול להשיג בעולם הזה. הוא זוכר אליו כלום. מה זה זוכר אליו כלום? יש מדרגות רוחניות שלעתיד לבוא, שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו ויגאל אותנו, ואז תתחיל הנהגה חדשה לגמרי. ורגע, מי זמן ביאת משיח צדקנו תתחיל הנהגה. זה לא דבר שיקרה ברגע אחד, אלא זה תהליך שכל העולם משתנה. כתוב בספרים הקדושים שתהליך תחיית המתים יימשך 214 שנה. שיבוא משיח צדקנו תהיה תחיית המתים הראשונה. אבל רק כך זה יהיה לפרקים, כל כמה זמן יהיה עוד חיית המתים, וזה יימשך 214 שנה, כל התהליך הזה. ב-214 שנה אלה, כל העולם יתעלה ויתעלה יותר ויותר, יהיה, אנחנו פה נחיה בעולם הזה, יהיו מצוות כמו שעכשיו, אבל לא יהיה יצר הרע, יתבטל היצר הרע. כל יהודי ירגיש קדושה מאוד מאוד גדולה, מאוד גבוהה. ואחר כך אנחנו, בזה אנחנו נכנסים לעולם חדש, לעולם חדש שנקרא אלף השביעית. האלף הבא זה האלף השביעית. רצים לאלף השביעית, זה עולם חדש לגמרי שכל הזמן ילך וישתנה. ייגמר האלף השביעית, כתוב בספרים הקדושים, נגיע למדרגה עוד יותר גבוהה.
האלף השמינית. האלף השמינית זה נקרא סוד החוכמה העליונה שתאיר בכל העולם, כי האלף השמינית זה הבינה מהירה, והאלף השמינית זה החוכמה העליונה המהירה, וכל העולם יתעלה בהתעלות מאוד גדולה. זה, כל זה השיג הקפצן העיוור. הבן אומר בליקוטי מוהר"ן, שיש צדיק כזה, שזה סוד הקפצן העיוור, שהשיג את ההשגות, רבנו קורא לזה בתורה זין חלק שני, מקיפים מעל המקום ומעל הזמן, פירוש הדבר שיש צדיק שהשיג השגות כאלה שהם מעל כל המציאות של העולם הזה, ולא רק שהוא רואה את כל ענייני העולם, אומר רבנו, ואת כל התיקונים ואת כל הנשמות, אלא הוא גם רואה מה שיהיה ויהיה מושג לעתיד לבוא, האלף השביעית והאלף השמינית. שהאלף השביעית זה בינה, והאלף השמינית זה סוד החוכמה העליונה. כותב אחד מגדולי המקובלים בדורות האחרונים, על לשם שבו והחלמה, אומר, וכל אחד מאיתנו יכול לטעום קצת מהנקודה הזאת, קצת מהדבר הזה, מהאלף השביעית והאלף השמינית. איך אנחנו יכולים לטעום? זאת אומרת, מכיוון שיש צדיק שהשיג את כל ההשגה הזאת, מכיוון שיש את הצדיק הזה, אז יש כבר מציאות במשך הזמן, בתוך השנה, יש יום אחד שהאלף השמינית מהירה. איזה יום מהירה לנו האלף השמינית? נרוץ לקראת הזה, נחכה לקראתו, אם יש כזה יום, נחכה לקראת היום הזה. אומר על לשם שבו והחלמה, הוא מביא מדרש, מדרש חזן, מדרש ידוע, שלעתיד לבוא יתבטלו כל המועדים. כל המועדים יתבטלו, לא יהיה פסח, לא יהיה שבועות, לא יהיה סוכות, ושתי מועדים לא יתבטלו. הוא מביא מדרש שכתוב שתי מועדים לא התבטלו. מה יש שני המועדים שלא התבטלו? לפי המדרש, כי יש בזה כמה מדרשים שהם כולם אמת. כל אחד צריך להסביר אותו לפי עניינו. הוא אומר יום כיפור ופורים. כיפורים ופורים לא התבטלו לעתיד לבוא. ומדוע הם לא התבטלו? מדוע הם לא התבטלו? הוא אומר שקדושת יום כיפור וחג פורים זה קדושה כל כך גבוהה, שגם שנגיע למדרגה של האלף השביעית ולאלף השמינית, עדיין יאירו, יהיה אור של יום כיפורים ושל חג פורים. מה יותר גבוה? מה יותר גבוה? יום כיפור או פורים? אז בדרך כלל, מנהג העולם להגיד, כיפורים זה כמו פורים. דהיינו, שמה המעלה של יום כיפור? שהוא דומה, הוא מתקרב למדרגת פורים. כיפורים כפורים, שהוא כמעט כמו פורים. הוא מעין פורים. אומר על עד ששבוע והחלמה, תדע לך שזה האמת. שבאמת מה שהעולם נוהגים להגיד זה האמת. מדוע? מסביר הלשם שיום כיפור, חג כיפורים, השורש שלו זה בבינה. לכן השורש שלו זה באלף השביעית. אומר אבל חג פורים זה החג הכי גבוה, זה היום הכי גבוה שיש לנו. זה מהאלף השמינית. זה סוד האלף השמינית, חג פורים זה סוד האלף השמינית, זה נקרא סוד החוכמה העליונה שמאירה. ויש לנו יומיים בשנה, לכן גם יש לנו פורים ויש לנו שושן פורים, זה של ירושלים. אז הקדוש ברוך עשה איתנו חסד, לשון של רבנו ארי, שחסד עשה איתנו הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו את האור הזה של חג פורים. ויש לנו יומיים בשנה שהאלף השמינית, סוד האלף השמינית, מאיר. אמנם ודאי שזה לא כמו שיהיה כשנגיע לאלף השמינית, זה ודאי לא אותה בחינה, אבל הערה מהאלף השמינית נמשכת אלינו כל שנה בחג פורים. בעזרת השם שנתקרב לחג פורים, קצת נרחיב בזה מה אנחנו יכולים לפעול ולעשות בחג הזה, שזה קדושה נוראית מאוד. שאומר הלשם שבוע והחלמה שחזל אמרו, עתידים כל המועדים להתבטל, אז הלשם שואל שאלה. שאלה שבאמת מתעוררת. מצד אחד כתוב שם, חזל אומרים מפורש שהמועדים עתידים להתבטל. מצד שני כתוב שאות אחת מהתורה לא תיפול ולא תשתנה. אז איך זה יכול להיות? כתוב, פסח כתוב בתורה, שבועות כתוב בתורה. אם זה כתוב בתורה, איך זה יתבטל לעתיד לבוא? מסביר על אש, מה הכוונה יתבטל? הוא אומר, לא שזה יתבטל ולא יהיה קיים, אלא שכל המציאות שלנו יהיה פסח, שבועות, סוכות, זה יהיה כל המציאות שלנו. באיזה אופן? יום ראשון, כל יום ראשון יהיה פסח. כך אומר על השם. כל יום ראשון, למה? יום ראשון זה חסד, פסח זה חסד, ולכן כל שנה, כל שבוע ביום ראשון יהיה חג הפסח. יום שני זה גבורות, זה ראש השנה, יום כיפור, ראש השנה, כל יום שני יהיה לנו קדושת ראש השנה.
ביום שלישי יהיה לנו קדושת סוכות, ביום רביעי יהיה לנו קדושת שבועות. אז הוא אומר, זה הכוונה התבטלו, התבטלו מלהיות זמנים מיוחדים, אלא כל המציאות תהיה כל שבוע ושבוע, זה יהיה המציאות של החגים האלה. אבל פורים זה יהיה קדושה מיוחדת יותר גבוהה מכל שאר המועדים, ויעיר את ההערה של האלף השמינית, זה הכי גבוה. זה, כל זה אומר על אשל שבוע והחלמה באחד הספרים שלו. אומר רבנו שזה פלא גדול מאוד. הקפצן העיוור שאמר, ואני זוכר, שהקפצן העיוור אמר, ואני זוכר עליו כלום. מה הוא התכוון להגיד? הוא אמר, כבר עכשיו אני יכול להמשיך ולהעיר את ההשגות של האלף השמינית. למה, מה זה אומר לנו? הלכה למעשה. מה זה אומר לנו הלכה למעשה? אומר רבנו, מעריך בזה ומרחיב בזה רבי נתן מליקוטי הלכות, שיש צדיק כזה שהוא יכול להמשיך אור ותורה ועצות והבנות ממקום כזה גבוה, אז הוא משנה לנו את כל הדעת. הוא מלמד אותנו להסתכל על כל העולם, על כל המציאות שלנו בדעת חדשה לגמרי. ומה הבחינה של הדעת? אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, ככל שהצדיק זוכה לעלות יותר, דבר ראשון, מה הוא מגלה? את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא. לגלות את הרחמים, עד כמה הקדוש ברוך הוא רחמן על עם ישראל, זה כפי כמה שהצדיק זוכה לעלות. לכן, אם אנחנו יודעים על צדיק הזה שעלה לכזה מקום גבוה, צריך לחפש אותו בכל העולם. למה? שיגלה לנו את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא. לכאורה, מה אנחנו אומרים? בבוקר אומרים, אבינו, אב הרחמן, המרחם, רחם עלינו, הנה, כתוב בסידור. מה הבעיה על הדעת שהקדוש, מה, אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא לא רחמן? זה לא כך. כדי לחיות את הנקודה הזאת, ולהשיב את זה ללב, את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא, זה אנחנו צריכים מישהו שילמד אותנו, שילמד אותנו איך אנחנו חיים את זה בחיי היום יום, את הרחמנות של הקדוש ברוך הוא. איך זוכים להתחבר עם הצדיק הזה? אז בפשטות, אנחנו אמר, ברוך השם, שאנחנו יודעים שרבנו גילה לנו שהוא הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל. כמו שרבי נתן אומר, מי שידע לספר כזה סיפור, שיש כזה קפצן עיוור, שאמר שאני זוכר עליו כלום, שאני זוכר כאלה זיכרונות מהאלף השביעית, מהאלף השמינית, שיודע עצות חג פורים, כי רבנו אומר, שכל ההתחלות זה מפורים. עכשיו אנחנו מבינים למה כל ההתחלות מפורים. כל ההתחלות זה השורש של כל ההשגות, כל העצות, הכל זה ממקום כזה גבוה. כשאנחנו זוכים, אנחנו ברוך השם שאנחנו זוכים לדעת שיש כאלה צדיקים, רבנו, הבעל שם טוב, רבנו ארי, רבי שמעון בר יוחאי, וכל הצדיקים שהאירו מהאור הזה. אבל איך אנחנו זוכים יותר ויותר להתחבר ולקבל, לקבל מהם. איך אנחנו זוכים יותר ויותר להתחבר ולקבל מהם. באמת, יש הרבה דרכים, הרבה עצות יש בזה. אנחנו נתחיל, ניגע בנקודה אחת, במהלך אחד, איך באמת מתחברים עם האור הגדול הזה. ונתבונן, אומר הרבנו ארי, ומסבירים את זה המפרשים, כמו שאמרנו בשם הלשם שבוע והחלמה, שהיה לפני כ-150 שנה מגדולי המקובלים בדור הזה, בדור שלהם, לפני 150 שנה, הם מגלים לנו את סוד גדולת פורים. הם מגלים לנו מה שחזל, הם מפרשים לנו מה שחזל אומרים, שאין חג כזה גבוה, וזה החידוש הגדול, שהאור של פורים נמשך מהאלף השמינית. אין לנו שום השגה עד כמה גבוה האור של פורים. נשאל את השאלה ששואלים, במה זכינו שכזה אור גדול יימשך לעולם? מה היה המהלך, מה היה הדרך שעם ישראל זכה שכזה גילוי גדול של חג כמו חג פורים יתגלה בעולם, ושהקדוש ברוך הוא כל שנה ושנה בחג פורים יאיר לנו את האור הזה? אומר רבנו ארי, וזה מובא הרבה בליקוטי הלכות היסוד הזה, אומר, הכל בזכות מרדכי ואסתר. לכן אור פורים נקרא בלשון המקובלים וגדולי החסידות, שכל האור של פורים נקרא אור הארת מרדכי ואסתר. מרדכי ואסתר הם היו הצדיקים שזכו להמשיך לעם ישראל את האור הגדול הזה. מדוע דווקא הם זכו? מה היה מיוחד בכל המציאות של מרדכי ואסתר שהצליחו להמשיך לנו כזה הארה כל כך גבוהה? בעם ישראל, ברוך השם,
בכל דור ודור יש לנו צדיקים גדולים, מהאבות הקדושים, במשה רבנו, וכל כך, ברוך השם, כל כך הרבה צדיקים. מה המיוחד במרדכי ואסתר, שדווקא הם הצליחו להמשיך הערה, כזאת הערה גבוהה בעולם, כעתידים כל המועדים להתבטל, ופורים לא להתבטל. שכמו שמחדש לנו על לשם שבוע והחלמה, שזה בכלל הערה מהאלף השמינית, שזה פלא גדול מאוד, כל החידוש הזה של הלשם שבוע והחלמה. מה מיוחד במרדכי ואסתר, שהם פעלו כזה פעולה? רבי נתן בליקוטי הלכות מאוד מעריך להסביר לנו את היסוד הזה, שלמעשה המקור של דברי רבי נתן, זה כבר בזוהר הקדוש, ברבנו ארי וברבנו בליקוטי מוהר"ן. רק רבי נתן כדרכו בקודש הוא מרחיב, מבאר לנו את הדרך. אומר רבי נתן שכל מה שזכו עם ישראל להערה הגדולה הזאתי, ובאותו זמן גם לא שזכינו לאור הגדול הזה, זכינו לעוד דבר גדול מאוד, להתגבר ולבטל את קליפת המלך שהייתה באותו הדור, שרבנו אומר, שרבנו ארי כותב בשאר הכוונות ובספר שנקרא פרי עץ חיים, שלא הייתה קליפה קשה כזאתי כמו אמן הרשע. אמן זה לא הדבר פשוט, שקוראים את המגילה בפשטות אז לא רואים את עומק הדברים. הוא אומר שאמן היה בעל השגה כל כך גבוה, בדור שלנו אם היה לנו חס ושלום איזה אמן כזה, כולם היו הולכים לתת לו פדיונות רק מרוב ההשגות שהיה לאמן. והוא ראה דברים עליונים כל כך ונלחם בעם ישראל מלחמה רוחנית עצומה ונוראה. ואומר רבנו ארי כותב שאמן כל מה שהוא ראה, הוא ראה דברים אמיתיים מאוד, והיה חס ושלום יכול להפיל שואה נוראית על עם ישראל. אמן רק דבר אחד הוא טעה, בדבר אחד הוא טעה, ומה זה היה? במעלת מרדכי ואסתר. רק את מרדכי ואסתר הוא לא השיג, בזה שהוא לא ראה את מעלת מרדכי ואסתר זה כל הטעות שלו הייתה. ולכן התקיים ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם הבסונים, שנפחה כל הקערה על פיה ועד רבה, ותלו את המן והתבטלה הגזרה. מה היה הכוח של מרדכי ואסתר? שפעלו שתי דברים. דבר אחד, ביטלו את קליפת המן, קליפת המלך שהייתה מאוד מאוד קשה באותו הדור, ודבר שני, לא רק שביטלו את הרע, אלא המשיכו לעם ישראל הערה רוחנית כל כך גבוהה, שהקדוש ברוך הוא אמר לא רק באותו הדור, כי למעשה מצד התיקונים, זה רבנו ארי כותב, מצד התיקונים לא היה צריך שפורים יהיה כל שנה ושנה, זה היה צריך רק להיות באותה תקופה של המגילה, שבעזרת השם בשבועות הבאים אנחנו נדבר על זה, אבל לא צריך שתהיה את ההערה הגדולה הזאת, רק באותו זמן היה צריך את זה, עכשיו לא צריך את זה. אומר רבנו ארי שזה חסד, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו להמשיך כל שנה את ההערה הזאת, וזה לא היה צריך את זה לצורך התיקון, זה מתנת חינם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנת חינם, כל שנה 48 שעות יומיים של קדושת פורים. אז אומר, מסביר רבי נתן, מה הייתה העבודה המיוחדת, מה הייתה הנקודה המיוחדת אצל מרדכי ואסתר שהצליחו לעשות כזאת פעולה רוחנית, גדולה. אומר רבי נתן שהמיוחד זה הקשר ביניהם. קודם כל צריך לדעת, זה הקשר המיוחד שהיה בין מרדכי ואסתר. מי זה מרדכי? מרדכי, לפני שאנחנו ניכנס לזה, רק נגיד עוד דבר אחד, שצריך לדעת שכל כתבי הקודש, כל התנ"ך, התורה, הנביאים כתובים, ומגילת אסתר זה למעשה הספר האחרון בנ"ך. אז הספר האחרון זה מגילת אסתר. כל כתבי הקודש הם לא רק סיפורים לשעתם, אלא מכיוון שהם נאמרו ונכתבו בנבואה וברוח הקודש, כל סיפורי התנ"ך הם כל הזמן קיימים וכל הזמן הם במציאות, הם כל הזמן מלווים אותנו. צריך לדעת שאנחנו לומדים משהו על אברהם אבינו, צריך לדעת זה קורה היום, ואנחנו לומדים אחר כך על דוד המלך, זה קורה היום, רק צריך להבין באיזה בחינה, איך לומדים מתוך התורה נביאים כתובים על מה ששייך לתקופתנו. אבל למעשה התנ"ך הם נצחים, זה כל הזמן קיים. מגילת אסתר, הסיפור של מרדכי ואסתר, זה הכוח שלהם היה בהתחברות המיוחדת שהייתה בין מרדכי ואסתר. מה המיוחד? איזה בחינה מיוחדת הייתה בין מרדכי ואסתר? אומרים חז"ל שלמעשה אסתר, זה לא כתוב במפורש במגילה, אבל בחז"ל זה מפורש מאוד.
למעשה אסתר הייתה אשתו של מרדכי. הייתה אשתו של מרדכי, לא רק שהייתה אשתו, היא הייתה גם צדיקה מאוד גדולה. כתוב בתרגום, תרגום של מגילת אסתר, יש תרגום מיוחד במגילת אסתר, כתוב שמה שאסתר 70 שנה לא ראתה פני גבר, היא לא יצאה מהבית. אסתר בעצמה זה הבית לרעיבר, היא לא רואה בכלל אף אחד, היא לא רואה בכלל את העולם הזה. היא נמצאת בתוך הבית, בדבקות אינסופית, בקדוש ברוך הוא, והייתה במדרגה רוחנית מאוד גבוהה. ופתאום, כשאסתר בגיל 70, כבר לא צעירה, והחשברות שיש לו את כל מה שהוא רוצה בכל העולם, אמר, שלט על 127 מדינות, עשיר עצום, מה שהוא רוצה הוא יכול, ואז פתאום מחפשים לו אישה, גם כן איזה מקרה מוזר, מתחילים להעביר לו את כל הבחורות מכל העולם מביאים לו, מי שתמצא חן בעיניו. בסוף מכל הבחורות של כל העולם, מי מוצאת חן בעיניו? אסתר. אסתר בת 70. מלא זה שהיא מצא חן בעיניו, חז"ל אומרים במפורש, שהקדוש ברוך הוא עשה פה נס, זה חוט של חסד, חוט של חן וחסד מיוחד שנמשך עליה, שהיא תמצא חן בעיני אחשוורוש. בסדר, זה עוד קל לנו להבין. אבל הרבה יותר קשה להבין, וזה רשי מביא, שזה היה, למרדכי היה קשה מאוד. מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? הקושייה שלו לא על אחשוורוש, לא על אסתר, לא על אף אחד. על מי קשה למרדכי? למרדכי קשה לקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא עושה דרך כזאת, מציאות כזאת, שהצדיקה הכי גדולה באותו הדור, שהייתה צדיקה בדורות, באישה בת 70, שלא ראתה בחיים שלה את העולם הזה, היא הקפצן העיוור פה במעשה הזה, בסיפורי מעשיות, מה לצדק את זו? מה הקדוש ברוך הוא עושה כזה מין מעשה משונה ויוצא דופן, שהצדיקה הזאת צריכה ללכת לך, להתחתן עם אחשוורוש, מה לצדק את זאת בחדר משכבו של הראל? אומר רשי אומר במגילת אסתר, שהייתה תמיהה גדולה מאוד למרדכי, מה היא עושה שם? אומר, מכיוון שמרדכי היה מגדולי צדיקי הדור, באותו הדור, מרדכי ידע שכל דבר זה בהשגחה פרטית, הוא הבין שזה הדבר הכי לא טבעי שיקרה כזה דבר. מה הקדוש ברוך הוא רצה? אומר רשי שמרדכי התבונן בדבר, ואמר, אם הקדוש ברוך הוא עושה כזה דבר, לקחת את הצדיקה הזאת, שלא ראתה בחיים שלה כלום מהעולם הזה, ולוקח אותה לשיא התומה של העולם, מה זה היה? חז"ל אומרים דברים נוראים, מה זה היה הארמון של אחשוורוש? זה לא היה איזה מקום יפה, זה היה היכל הצלמים, כל העבודה זרה והכישופים של העולם היו אצל אחשוורוש בארמון שלו. כתוב בחז"ל, אם הקדוש ברוך הוא עושה מעשה כזה, לקחת כזאת צדיקה, להכניס אותה לכזה מקום נורא והיום, לא עשה את זה הקדוש ברוך הוא, אומר רש"י, הבין מרדכי, אלא כדי להביא תשועה וישועות לעם ישראל. זאת אומרת, אם נעשה כזה דבר מוזר, שכזאת צדיקה נלקחת לכזה מקום, כל זה כדי להביא ישועה לעם ישראל. ככה רש"י אומר. ולכן מרדכי הדריך את אסתר, שהלכה לארמון הוא הדריך אותה. אומר לה, אסתר, עכשיו את ואני בקשר כל הזמן. אנחנו כל הזמן מתחברים ביחד, אנחנו כל הזמן מתקשרים. כל יום בבוקר עד כמה את אומרת, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שרזת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. מיד אחרי זה את אומרת, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, עם כל הצדיקים האמיתיים שאנחנו נעפר, ובפרט עם בעלי, מרדכי הצדיק. אסתר זה ההתקשרות הראשונה שאנחנו יודעים, זה היה של אסתר. וגם יש ראייה מפורשת, שעכשיו שואלים, כן לנסוע לאומן, לא לנסוע לאומן, זה גם אנחנו צריכים לנסוע בשבוע הבא, ביוד ג' באדר, כן לנסוע, לא לנסוע. את צריך לדעת שבתנך, הנסיעה הראשונה מפורשת, ברמז יש עוד, בדרך רמז יש כבר כתוב קודם שהיו צדיקים שהיו באומן, לפני זה, אז כתוב לפני מגילת אסתר, אבל במגילת אסתר שמה כתוב במפורש על הנסיעה הראשונה לאומן, הנסיעה הראשונה, שואלים מתי זה היה הנסיעה הראשונה לאומן, תפשינון, תפשינממתת, יש כזה שאלה, אז צריך לדעת שהנסיעה הראשונה לאומן כתובה במגילת אסתר, איפה זה כתוב? ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. אנחנו רואים שמרדכי ואסתר לסו לאובל. אחרי שהם היו באומן, עכשיו יכול להיות כל התיקון של מרדכי ואסתר. כן, אז פה אני רוצה להגיד משהו, בגלל שלפני כמה שנים אמרנו את החידוש הזה, אחר כך מישהו התקשר ואמר לי, אומן זה הציון של רבנו.
אמר לי, עד כמה שאני יודע, רבנו חי אחרי מרדכי ואסתר. עוד לא היה הציור של רבנו. אז אנחנו צריכים להגיד שאנחנו רואים את הדברים האלה קצת בבדיחותה. מרדכי ואסתר חיו קצת לפני רבנו. כמה זה קצת? בערך 2,700 שנה לפני רבנו. קצת לפני רבנו. אז עכשיו מחזקים את זה שיש עוד פסוק, ומודכי היה איתו אומנת הדסה. זאת אומרת, אתה אומר שהם היו באומן, והיה שם שיחות התחזקות, ואמר לאסתר, באומן, רבנו אומר שהם מתקרבים לצדיק, אז עולים. הצדיק נותן רוחניות, נותן כוח. אז רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שלמה, בשביל מה הצדיק נותן כוח, כדי להוריד אחר כך את האדם בחזרה. אז זה השיחות, זה כל מה שהם היו באומן ביחד, מרדכי ואסתר, כאשר הייתה באומנה איתו, כדי שהיא תוכל לרדת את הירידות האלה, לחדר משכבו של הראל. אז אסתר, מרדכי אומר לאסתר, הם מסכימים ביניהם, אנחנו לא מפסיקים את ההתקשרות בינינו, אנחנו נשארים בקשר. ולכן כתוב במגילה, ומרדכי מתעלה חצר בית הנשים לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. מה זה מתעלה חצר בית הנשים? היה גדר, איפה שהיא הייתה גרה, וכך חצר בית הנשים, היא הייתה כבר המלכה, הייתה אשתו של אחשוורוש, אז זה היה מקום, זה היה חצר, היה גדר, הארמון של המלך, של המלכה, אז הוא היה מסתובב סביב, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה. מה הכוונה לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה? כתוב, בכל פסוק יש לו גם סוד, מה זה אור מה, יש אור מה. אור מה זה אור התיקון, זה אור הדעת, זה אמונה. כשאדם מרגיש פתאום הערה של אמונה, אז מישהו יעיר בו עכשיו אור מה. זה מה שכתוב. ומרדכי מתהלך חצר בית הנשים לדעת, להמשיך מהדעת אור מה. מה, מה שלום אסתר? איך יש לה אור מה? יש לה אמונה, היא בהתחזקות. ומה יעשה בה? והאור מה הזה יעשה בה. מה זה יעשה בה? יהפוך אותה לגמרי. יחזק אותה, יעלה אותה, לא ייתן לה ליפול בתוך כל המקום הנורא שהייתה צריכה לרדת. ומצד שני, אסתר כל הזמן בהתחברות והתקשרות עם מרדכי. זאת אומרת, יש פה, מרדכי דואג לה, ממשיך לה עורמה, והיא מקבלת את זה. היא מתחברת. היא כל מה שהיא עושה בארמון המלך, היא עושה על פי הדרכתו ועל פי יצאתו של מרדכי. ועל ידי זה פעלו את כל הישועה. אומר רבי נתן, דבר נפלא ויסוד מאוד גדול. חז"ל שואלים, כל אדם נרמז בתורה. איפה נרמזת אסתר? אסתר מן התורה מניין? איפה הפסוק שמלמד אותנו על אסתר? אומרים חז"ל, הגמרא במסכת מגילה, שנאמר ביום ההוא אסתר אסתיר פני מהם. ופה נרמזת אסתר. מסביר רבי נתן, יש נשמות. הוא אומר, יש נשמות שמתחילת בריאת העולם, לכל אחד נקבע איזשהו מהלך של תיקון פרטי ומיוחד, מה הוא צריך לעבור בעולם הזה. יש נשמות שהן בחינת אסתר המלכה. מה זה נקרא הנשמות שהן בחינת אסתר המלכה? שנגזר עליהן בדרך של התיקונים, ולעתיד לבוא, באלף השמינית נבין למה. אבל נגזר עליהן לרדת להסתרת פנים. נגזר עליהן לרדת, זה מה שנקרא, לחדר משכבו של הראל. שיעבור עליהן בלבולים של העולם הזה, ותאוות של העולם הזה, וכל מיני... כל מיני דברים מאוד מאוד קשים של מידות לא טובות, של תאוות וכל מיני שיגונות שיחפשו את כל שהם, הנשמות האלה, יצטרכו להסתובב בארמון של אחשוורוש, שלפעמים, מה זה ארמון של אחשוורוש? ארמון של אחשוורוש יכול להיות בהרבה מקומות, יכול להיות גם בתל אביב, בחולון, בכל מקום יכול להיות ארמון של אחשוורוש. זה הארמון של אחשוורוש והבית מדרש של מרדכי הם אחד ליד השני, לפעמים כמה מטרים מבדילים בין זה לזה. הייתי באיזשהו מקום, ראיתי איזה מועדון וליד זה בית מדרש, 10 מטר אולי היה ביניהם. ככה זה העולם הזה, כמה מטרים מבדילים בין החדר המשכבו של הראל ובין שיא הקדושה. ואז, וזה מה שאומר רבי נתן, שבאמת יש נשמות שנקבע להם ונגזר עליהם שיעברו את המקומות האלה, שירדו למקומות האלה. אבל הקדוש ברוך הוא בוודאי מקיים ולא ידח ממנו נידח, ולא עוזב אף נשמה לחס ושלום ללכת לאיבוד. אומר רבי נתן, מה התיקון של הנשמות דווקא שצריכות לרדת להסתרת פנים גדולה מאוד,
שהסתרת פנים זה הכוונה לרדת לכל מיני תאוות ושיגונות של העולם הזה. מה התיקון שלהם? איך הקדוש ברוך הוא שומר עליהם? אומר על ידי מרדכי, מרדכי הצדיק, שבכל פעם, בכל דור ודור, כפי ירידת הנשמות לתוך ההסתרת פנים, כנגד זה יש צדיק שהוא מתעלה חצר בית אנשים, הוא מסתובב סביב המועדונים, סביב הפאבים, בגואה, בכל מיני מקומות, בארגנטינה, איפה שכולם נוסעים, ברזיל, בריו דה ז'נרו, מסתובב שם, האור שלו מסתובב שם, מתעלה חצר בית אנשים, לדעת מה שלום אסתר ומה יעשה בה, להמשיך לנשמות האלה, שנפלו כל כך עמוק, להמשיך אליהם אור, להמשיך להם אור ואיזה ניגון בתוך הנשמה שלהם, שלא יעזבו, שלא ילכו לאיבוד חס ושלום במקומות הלא טובים. וזה, ואז כשזוכים, הנשמות שזוכות, שהנשמות שיורדות לתוך ההסתרת פנים, זוכות להתחבר עם הצדיק, ואז פה מתחיל מהלך חדש לגמרי. המהלך שנבנה מתוך ההתקשרות וההתחברות בין נשמות של אסתר המלכה, זה הנשמות שנפלו להסתרת פנים, לבין בקשר עם הצדיק. מדוע? כי לאט לאט, זה לא פעם אחת, זה כל החיים, זה שלב אחרי שלב, יום אחרי יום, הצדיק מתחיל להאיר לאדם דרך, מתחיל להאיר לו דרך שלמה, הדרך שלמה, איך להינצל, איך לצאת מהמקומות האלה. מה קרה? מה היה בזמן מרדכי ואסתר? מה שדיברנו קודם, שאנחנו רואים שתי דברים מופלאים מאוד שקרו. מצד אחד היה התגברות וביטול של הקליפה הכי קשה בעולם, קליפת המלאק שהתגלתה באמן בתוקף נורא מאוד, זה דבר אחד שצריכו לבטל אותו, ולא רק זה שביטלו את הרע, אלא גילו כזה טוב גדול שרבנו הארי והתלמידים שלו מגלים לנו שזה בכלל הערה שלא הייתה מעולם, מימות עולם לא הייתה כזאת הערה ושייכת לאלף השמינית. אומר רבי נתן, כפי שהיה בפורים הבחינה הזאת של מרדכי ואסתר, על ידי ההתחברות של הנשמות שנפלו להסתרת פנים בדורות שלנו, כי לפני הגאולה בעקבת הדמשיכה, יש כזאת בחינה שהנשמות צריכות לרדת להסתרת פנים מאוד גדולה. ואצל רבי נתן זה היה חידושי תורה. אצלנו זה מציאות, אנחנו לא צריכים, אנחנו רק צריכים לצאת לרחוב. האמת היא שגם לא צריך לצאת לרחוב, כל אחד יסחר, רק איפשהו, מה עובר עליו ואיפשהו עבר, אז הוא רואה, הוא כבר רואה את מגילת אסתר. האדם רואה איך בתוכו זה מגילת אסתר, זה לא צריך כבר לצאת החוצה. והדורות שלנו, כי זה, הנקבע, חזל כבר מגלים לנו, שבעקבת הדם משיכה, הנשמות צריכות לרדת, זה חלק מתיקון העולם שירדו להסתרה הזאת, בהתחברות עם מרדכי, בהתחברות עם הצדיק, נעשה כל הגאולה של העולם. כי כפי שבאז, באותה תקופה, מרדכי ואסתר ביחד זכו לבטל את קליפת המלאק ולהמשיך את האור של האלף השמינית, כך אומר רבי נתן, אותה בחינה קורית אצל כל יהודי ויהודי, ובפרט בדור שלנו, שזה לא ברוך השם, לא אחד ולא שתיים, שמצד אחד נפלו ועברו ועוברים דרך מציאויות של הסתרת פנים מאוד מאוד גדולה, מצד שני התגלה, מתחיל להתגלות יותר, וזה כל יום ברוך השם זה רק הולך ומתחזק ומתגבר, ההתחברות והקשר עם הצדיק, עם הצדיק שמתעלה חצר בית אנשים, עם הצדיק הזה ששולח לנו כל הזמן עורמה, אם לא היה, אם אולי היה מאיר לנו, אם נשמת הצדיק לא הייתה מאירה לנו, והוא אנחנו מחפר עבון מה שהיה קורה, אז מי היה יכול בכלל, מי היה יכול בכלל להתעורר, ולהתחיל לחשוב בכלל על הקדוש ברוך הוא. אז זה ההתחברות הזאת וההתקשרות שבינינו לבין הצדיקים האמיתיים, ובפרט ההתקשרות שלנו וההתחברות שלנו עם רבנו, הקשר הזה, זה אומר רבי נתן, זה נקרא הערת ותיקון מרדכי ואסתר. אותה בחינה שהייתה אז בפורים, וזה נקרא שהתורה היא נצחית, שכל סיפור המגילה, יש אמן, גם עכשיו יש אמן, איפה האמן עכשיו, איפה הוא נמצא אמן? אמן יכול להיות בהרבה מקומות, יש לו התפשטות רוחנית יש לו. הוא יכול להיות מצד אחד, כמו שאמן אמר להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אתם יודעים באיפה, באיזה מקום הוא היה חי בעולם? אמן. עד כמה ההיסטוריה חוזרת. בדיוק באותו מקום, אותה מדינה שהיום רק מדברת להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. אז באיראן הוא היה חי. וזה פרס, זה איראן, זה אותו מקום. רואים איך זה נמשך, אותה רוחניות נמשכת כל הדורות.
אבל יש גם אמן רוחני, להשמיד ולהרג ולאבד את הנשמה של האדם היהודי, לאבד את היהדות שלנו, שזה זה הקליפה, זה כל כוחות התאווה והשיגונות שהולכים היום בעולם, כל השכלולים, זה למה זה, היום הוא נכנס דרך החלונות, הוא בא לכל אחד בבית, דרך החלון שלו הוא מסתכל עלינו, כל החלונות שיש במחשבים, זה היה, אז יש שם איזה מיליון חלונות שהאמן מסתכל שם, להשמיד, להרוג את הנשמה של האדם היהודי. באמת הכוח שלו, ואנחנו רואים את זה, איזה עוצמה נוראית יש לכוח התאומה היום, כוח התאוות והשיגונות, איזה עוצמה. זה מה שרבנו הארי כותב, שזו הייתה קליפה נוראית, הקליפה של אמן. אין באמת, אין לנו אפשרות להתמודד איתו. לבד אנחנו ודאי לא יכולים להתמודד איתו. אבל, אומר רבי נתן, כשם שההתחברות של מרדכי ואסתר בזמן ההוא, בשושן, בפרס שלפני 2,700-2,800 שנה, אז יותר אפילו, 3,000 שנה, אז פעלה את כל הפעולה, את כל הישועה הגדולה, אומר רבי נתן, גם עכשיו בדור שלנו, על ידי ההתחברות שלנו, וההתקשרות שלנו עם הצדיק, ועם התורה, עם העצות, עם הדעת שלו, בוודאי ובוודאי תנצח את הכל. היא תבטל, בעזרת השם אנחנו נראה את זה במהרה, שהיא מבטלת את כל קליפת המלך שיש בדור שלנו, שזה כל השיגונות וכל הטירופים שיש בדור שלנו, שזה קליפת המלך, אבל לא רק שהיא תבטל את זה, אלא ההתחברות וההתקשרות, היא עצמה גם תגלה את האור של הגאולה. כמו שאז הגילה, כי באמת, באמת, וזה אנחנו בעזרת השם נדבר על זה, שכל המעשה של המגילה זה היה לפני בניין בית המקדש השני. זה היה ניסיון שעם ישראל היה צריך לעבור לפני הקדוש ברוך הוא פתח את הדרך, 3 שנים אחרי שתלו את המן, התחילו לבנות את בית המקדש השני. לכן זה, כל זה, זה היה הכנה לבניין בית המקדש השני. אז כל התיקון של מרדכי ואסתר זה הכנה לבניין בית המקדש, זה הכנה לגאולה. כך גם עכשיו, שעכשיו קורה אצלנו בכל יום, בכל מקום. כל הסיפור של מרדכי ואסתר, שזה נקרא התחברות של הצדיק עם הנשמות שנפלו לאסתר פנים, שזה אנחנו, שאנחנו מתחברים ומתקשרים עם הצדיק, כל זה כדי להביא לבניין בית המקדש השלישי ולגאולה השלמה. ומכיוון שבניין בית המקדש השלישי והגאולה זה כבר נצחי, זה לביטול כל הרע, לכן העוצמות והחריפות של הניסיון הזה הוא יותר קשה ממה שהיה בשושן, מה שהיה בתקופת מרדכי ואסתר. זה הרבה יותר עוצמתי, שאנחנו רואים את הקליפה מתגברת עלינו בכל הכוחות. יש כמה וכמה, כשנתכנס, נתבונן קצת בעומק הדבר, שנתבונן קצת בעומק הדבר, כיצד נעשים התיקונים, כיצד נעשים התיקונים. הרבה פעמים, יש בזה הרבה מהלכים, אנחנו נתבונן בנקודה אחת. הרבה פעמים אנחנו מרגישים שבכל מיני בחינות, בכל מיני בחינות אנחנו חסרי אונים. לפעמים זה האדם, זה תלוי, זה משתנה מאוד, שזה מציאות ההסתרת פנים. המציאות של ההסתרת פנים זה שאדם מרגיש בבחינות מסוימות שהוא חסר אונים. לפעמים הוא חסר אונים כנגד הרע, כנגד היצר הרע. יש לו יצר רע כזה שהוא לא יכול בשום פנים באופן להתגבר עליו. לא, היצר רע יותר חזק ממנו. באיזה בחינה? כל אחד יודע בנפשו באיזה בחינה היצר רע יותר חזק ממנו. זה כבר, לכל אחד יש סיפור שלם שהוא יכול לספר באיזה מקומות היצר רע יותר חזק ממנו. אז זה בחינה אחת, ולפעמים אנחנו רואים את החוסר אונים שלנו כנגד היצר הרע בעשה טוב. אדם אומר, בסדר, ברוך השם, אני רואה התורה האמת, הצדיקים אמיתיים, אני רוצה להיות הצדיק הכי גדול, גם אני רוצה להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, רוצה להיות כל היום ללמוד תורה, הנה, היה לנו תלמיד חכם כזה עצום, כמו הרב עובדיה יוסף, גם אני רוצה להיות הרב עובדיה יוסף. למה לא? צודק, כל יהודי שאומר את זה, צודק, להיות כזה דבוק בתורה, רוצה להיות צדיק וקדוש כמו רבנו. יהודי שאומר את זה, הוא צודק, אבל כשאנחנו רק מתחילים לנסות ללכת בדרך הזאת, פתאום אנחנו רואים שאנחנו לא יודעים למה, יש לנו משקלות של טונות על הרגליים, על הידיים, לא יכולים להרים יד ורגל בהתחזקות הזאת. רק תפתח לי את המשקלות האלה, תראה מה אני ארוץ לתוך התורה, לתוך הקדושה. אבל מה אני אעשה שאני כל פעם רץ, ואיזה חבל כזה נעלם, פתאום זורק אותי בחזרה אחורנית, ואני לא יודע איפה, מי פועל את הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? זה הקליפה.
זה נקרא קליפת המלאק. המן המלאק, זה שלא נותן לנו להתגבר ולהתחזק, צריך לדעת, זה לא דברים בטבע. לפעמים אדם אומר, אם החבר שלי, זה שאני רוצה ללמוד איתו, אם הוא היה יותר מתמיד, אני הייתי כבר רבי שמעון בר יוחאי. כל הבעיה זה החבר שלי. אחד אומר, הבעיה שלי זה אשתי. אחד אומר, הבעיה שלי זה הראש כולל. אחד אומר, הבעיה שלי זה ההורים שלי. כל אחד, צריך לדעת, זה לא פה, זה לא ההסתכלות האמיתית. ההסתכלות האמיתית, שהיצר לא רוצה שאדם יהודי יתחזק. שהיצר לא נותן. ובפרט שנתנו לו כוח כזה גדול, נתנו לו משמיים רשות לעשות את כל המניות, כל אחד מה שהוא מרגיש, צריך לדעת, הקדוש ברוך הוא הרשה לו, מרשה לו לעשות לנו את כל המניות האלה, את כל הקשיים האלה. ואז אנחנו לא יודעים מה לעשות, מה אנחנו עושים כנגד זה? ופה התחברות עם הצדיק. מה רבנו מגלה לנו? רבנו אומר לנו, מה שאתה יכול לעשות, תעשה. תעשה מה שאתה יכול לעשות, תעשה. אבל מה שאתה לא יכול לעשות, אל תעזוב את הרצון ואל תתבלבל בדעת. מה הכוונה אל תתבלבל בדעת? אל תחשוב שאם יש לך יצר רע להסתובב באיזה רחוב, יש כזה רחוב כזה, לא יודע, יש שם פרחים יפויים, חנויות יפות, גלידות ועוגות קצפת, אז אני אוהב להסתובב ברחוב הזה. זה רחוב מיוחד מאוד, נמצא באיזשהו מקום, רחוב מאוד מיוחד, אני לא יודע למה כל יום אני הולך להסתובב ברחוב הזה. כמה שזה משל לכל השיגונות שעוברים בתוכנו. אז הבנו אומר לנו יסוד מאוד מאוד גדול. זה שיש לך יצר רגע זה גדול להסתובב, לראות פרחים פתאום, לראות פרחים, ללכת לראות קונדיטוריות עם עוגות קצפת, יש לך כזה יצר רגע כזה גדול, זה אתה לא יכול להתגבר עליו. יכול להיות שבאמת, זה נכון, אולי באמת אתה לא יכול להתגבר. הרבה פעמים זה קורה. אבל אומר הבנו דבר עצום. אומר, אל תעשה את זה עכשיו למציאות אמיתית. מה הכוונה? אל תחשוב שבגלל שיש לך כזה מין שיגעון בתוך הראש שאתה חייב כל יום לאכול איזה עוגת קצפת, אז אל תחשוב שזה האמת. לא, זה לא האמת. האמת זה שהטוב היחידי של האדם זה אך ורק קשר והתחברות עם הקדוש ברוך הוא. אך ורק שאנחנו זוכים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם התפילה, עם ההתבודדות, אין טוב אחר. אתה צריך לדעת, אין טוב אמיתי אחר. זה שיש לנו עכשיו יצר רק כזה, משוגע כזה שמשגע אותנו, וכל פעם מכריח אותי ללכת לקנות גלידה שם בחנות הזאת, שכל פעם אני נמשך לקנות את הגלידה הזאת, לא, צריך לדעת, לא לתת, ליצר רק לתת לנו את הכוח, שלא יתאה אותנו, שרשוב שזה אמת. לא, זה לא אמת. רק, אז למה, אם זה לא אמת, למה אתה הולך לקנות? אני הולך לקנות את הגלידה הזאת כי היצר יותר חזק ממני. לא כי זה אמת, זה שקר. ואני בינתיים חי בתוך השקר הזה. אבל אני יודע שהאמת זה אך ורק הקדוש ברוך הוא זה האמת. ההתחברות, הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא, זה הדבר היחידי האמת. אומר רבנו, זה דבר נורא מאוד. דבר נורא מאוד מה שרבנו אומר. מה שעובר על כל אחד מאיתנו זה מעט מאוד באמת בידיים שלנו. מה שעובר עלינו בעולם המעשה מעט מאוד. אבל עצם העובדה שעובר על האדם כאלה בלבולים וכזה פתאום יום אחד ביום ראשון הולך לקנות גלידה וביום שני הולך לחנות פרחים, להסתכל בפרחים יפים. ביום שלישי פתאום הוא רוצה לדעת מה קורה בניו זילנד, פתאום הוא רוצה לנסוע לניו זילנד. ביום רביעי הוא רוצה לנסוע לתאילנד. כל מיני שיגונות שעוברים בראש של כל אחד ואחד. ואדם עומד במקום הזה, עומד במקום הזה, ואומר, עושה מזה שיחה עם הקדוש ברוך הוא. ואומר לקדוש ברוך הוא, זה שאני פתאום רואה תמונות של ניו זילנד, תאילנד, וכל מיני דמיונות בראש, זה שקר גמור. זה יצר הרע, זה לא אמת. זה לא, אני לא עושה את זה אמת. אני אומר לך, זה שקר. באמת, אני רק רוצה אותך. אומר רבי נתן, אומר בליקוטי הלכות, דבר נורא מאוד. זה בדיוק העמידה של אסתר, בארמון של אחשוורוש. זה מה שמרדכי לימד את אסתר. הוא אמר לה, אחשוורוש ייתן לך את כל העולם הזה. זה הקליפה, הוא ייתן לך את כל העולם. כך באמת היה. הכל הוא נתן לה. נתן לה תכשיטים, זהב, יהלומים, מה את רוצה? אסתר, רק תגידי לי, רק תוציא מילה מהפה, כל המעדנים של העולם. מה הייתה אומרת לו אסתר? כן, אחשוורוש, אתה המלך הכי גדול בעולם, אתה כל יכול, תביא לי בבקשה גרעינים, זרעונים, לאכול בארוחת בוקר.
מה, אני לא יודע מה זה, איזה מין אישה זאת, אוכלת זרעונים בארוחת בוקר, יש לה פה את כל המעדני העולם, והיא אוכלת זרעונים. טוב, אמר, אולי זה ארוחת בוקר, אולי זה, זה סדר בריאות. טוב, הגיע צהריים, אסתר, מה את רוצה לארוחת צהריים? אמר לו, זרעונים, ארוחת ערב זרעונים. אמר, איזה מין אישה יש לי? הוא לא הבין את זה, יש לה את כל העולם הזה, את כל תענוגי העולם הזה, והיא עומדת שם, והיא עומדת לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, אני בכלל, אני לא יודע, אתה הבאת אותי לפה, אני לא מבינה למה הבאת אותי לפה. אני את המקום הזה לא רוצה. מביא לה תכשיטים, מביא לה זהב, מביא לה טיולים, מביא לה... מה שהיא רק רוצה, הוא היה עשיר גדול מאוד. מה היא אומרת לו, אני רוצה? היא אומרת לו, אני רוצה קצת להתבודד בחדר וזרעונים. זה הכל, זה מה שאני רוצה. איזה מין אישה זאת. לא הבין, הרב שמואל לא הבין את זה. אז אומר רבי נתן, שזה שהיא עמדה שם, בארמון של אחשוורוש, וכל הזמן הייתה מגלה את הרצונות שלה, שהיא לא רוצה את המקום הזה, אלא רוצה באמת את האמת, עצם העובדה שהיא עמדה שם וגילתה את הרצונות האלה, אומר רבי נתן דבר נורא מאוד, זה עצמו הכנעת קליפת המלאק. להכניע את קליפת המלאק זה שהאדם עומד בתוך הארמון של אחשוורוש, כל אחד, אף אחד לא הולך בהתנדבות לארמון של אחשוורוש. אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים להיות בבית המדרש, אנחנו רוצים להיות במערה של רבי שמעון בר יוחאי, רוצים להיות בקודש הקודשים. אבל הרבה פעמים לא שואלים אותנו, כמו שאנחנו כולנו יודעים, לא שואלים אותנו בדיוק, איפה אנחנו רוצים להיות. וממילא כבר מביאים אותנו לאן שמביאים אותנו. אז אומר רבי נתן, תדע לך, תעמוד איפה שאתה תעמוד, ומשם אתה תגלה כל הזמן רצונות וכיסופים. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את זה. גם אם אתה הולך עכשיו, אתה אוכל את הגלידה, גם תגיד לקדוש ברוך הוא שאני לא רוצה את הגלידה הזאת. גם כשאתה אוכל, אני לא רוצה את הגלידה הזאת. אז אומר רבי נתן, זה נקרא הכנעת קליפת המלאק. וזה סוד, זה לא מובן הדבר הזה, זה לא מובן הדבר הזה, איך יכול להיות כזה דבר, שאדם נמצא במקומות כאלה, ומכניע את קליפת המלאק, ולא רק זה, אלא האור של האלף השמינית נמשך על ידי העבודה הזאת. כל הגאולה היא תלויה בעבודה הזאת. וזה כמה שאנחנו יכולים להבין את זה, קצת נתבונן. איך יכול להיות שכזה דבר, שאדם עומד עם רצונות, עומד בתוך, עומד בחדר משכבו של הראל, שזה כל העולם הזה היום, זה חדר משכבו של הראל, היום לא צריך בכלל לעשות שום פסיעה, ובסך הכל היום יש, לא, אנחנו לא רוצים להמליץ על זה, אבל אנחנו רק מספרים מה שבמציאות, מסתכל, זה לא חידוש, אז אני יכול להגיד, ב-750 שקל, אדם יכול לקנות אייפון, אף אחד לא ידע מה הוא מחזיק בתוך היד שלו, ואת כל החדר משכבו, אפילו אחשוורוש לא ידע שיש כאלה חידושים בעולם. זה כישופים שאפילו אחשוורוש לא ידע שיש כאלה דברים. בתוך כף היד להחזיק את כל חלות הטובה. הוא בנה ארמון שלם. בדור שלנו זה דור מתקדם. לא צריך לבנות ארמון. הקדוש ברוך הוא, הסמך מהם, אמר, הנה אני נותן לך ב-10 סנטימטר על 5 סנטימטר, אני נותן לך את כל ההיכלות האלה. לא צריך לה ללכת רחוק. ועד אבל, למה זה מעלה לסמך מהם שיש את זה בכף היד? מכיוון שבכל מקום אדם עכשיו יכול להתחבר עם זה. כל מקום אדם יכול להתחבר עם כל היכלות הטומאה. כי פעם היה קשה, כשאדם היה צריך לנסוע בדרכים, אז הייתה בעיה, לסמך מהם, הייתה בעיה, איך אני מחבר אותו? אז עשה כל מיני פעולות. היום כבר קל לו. נותן ולכתך בדרך. אז הבחינה הזאת, זה אומר, אומר רבי נתן, זה אסתר המלכה בחדר המשכבו של הראל. זה הבחינה הזאת. ושאסתר, הנשמות של ההסתרה, עומדים עם רצונות ועם מחאה, עם כיסופים וגעגועים לקדוש ברוך הוא. ואומרים לקדוש ברוך הוא, גם שאני עכשיו הולך ואוכל גלידה, אני לא רוצה את זה בכלל. אני סתם אנוס. תדע לך, אני אנוס. וזה מכניע את קליפת המלאק. צריך להבין למה. מה הסיבה? יש כאלה צדיקים שכאלה קדושים. הם באמת קדושים. הם באמת צדיקים. אבל רבי נתן אומר, הם לא יכולים להכניע את קליפת המלאק. דווקא אסתר, הנשמות של ההסתרה, כן, הם יכולים להכניע את קליפת המלאק. איך זה יכול להיות כזה דבר? הרי יש איזה היגיון, איזשהו סדר, איך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אומר רבי נתן, יסוד מאוד מאוד גדול, וזה גם כתוב בספרים הקדושים. שבוע שעבר הזכרנו בחינה מעין זה בשם רבנו ארי. הזכרנו את זה בשבוע שעבר. באמת, המציאות של עולם המעשה, איפה אדם נמצא, כמה כוחות שיש לו, זה הכל מה שהקדוש ברוך הוא קובע לתת לו. זה קובע מה שקובע. אם אדם יורד,
לחדר משכבו של הראל, ועובר עליו הבחינות של אסתר המלכה, באמת זה רצון השם, זה מעשה השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא הביא אותו לשם, למקום הזה. וכשאדם נמצא במקומות כאלה, יש לו מעט מאוד, מעט מאוד, סייעתא דשמיא מבחינה רוחנית. כי באופן טבעי, ברגע שאדם נמצא בתוך הקדושה, נמצא בתוך התורה, הוא נמצא בתוך באיזושהי מציאות רוחנית גבוהה, המציאות הזאת עוזרת לו בהתמודדות שלו, במלחמה שלו כנגד היצר הרע. כל המציאות של הנשמות שנפלו להסתרת פנים, מה זה גורם? שלוקחים מהאדם את הסייעתא דשמיא, לוקחים את העזרה שנותנים לו. זה כדי לעבור את המקומות האלה, פירוש הדבר שהקדוש ברוך הוא לא עוזר לאדם להיות בתוך הקדושה. ואז כל פעולה קטנה שאדם עושה במקומות האלה, כמו שהזכרנו בשבוע שעבר בשם רבנו ארי הקדוש, שבאמת מה שנחשב בשמיים זה לא המעשים של האדם. זה פה בעולם הזה אנחנו מתפעלים מהמעשים, אבל הגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא הלבבות, הקדוש ברוך הוא בוחן לליבות וכליות, הוא יודע את האמת. ואז הקדוש ברוך הוא רואה שיכול להיות שיש אדם שנמצא בכאלה מקומות קשים, ועובר עליו מה שעובר עליו, ואז כל התחזקות שלו, הקדוש ברוך הוא יודע שזה גדול מהרבה הרבה מעשים של צדיקים גדולים. כך אומר רבנו ארי הקדוש. וזה הסוד הנורא מאוד, שככל שלוקחים מהאדם את הסיוע מבחוץ, הסיוע מבחוץ זה נקרא המקום שבו הוא נמצא, האור שעוטף אותו, לוקחים ממנו את הסיוע הזה, לוקחים מהאדם את הסיוע הזה, והאדם עומד במקום של הסתרה, שאין לו סיוע, עצם העובדה שמשם הוא מתחזק, מהמקום הזה הוא מתחזק ברצונות, והוא לא רוצה את הרע, כמו שאסתר, אומרת, תן לי זרעונים, צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לי זרעונים, אתה רק תחיה אותי בחיות שלך, לא בחיות של העולם הזה. אז מכיוון שאז ההתחזקות הזאת היא במקום הזה, לפי האמת, לפי האמת הרוחנית, לפי ההסתכלות של הקדוש ברוך הוא, היא כל כך גבוהה שהיא מכניעה את קליפת המלך. מכיוון שזה כלל מאוד גדול, כשלוקחים מהאדם את הסיוע, כשלוקחים מהאדם את הסיוע, כל פעולה קטנה שהוא עושה, עושה רושם גדול מאוד למעלה. אדם מסתובב בתוך כל מיני רחובות, בכל מיני מקומות, ופה יש חנות של גלידה, ופה יש חנות של גלידה, והבעיה שלו גם שנתנו לו שיגונות שהוא מאוד אוהב גלידות, הוא גם לא יודע, הוא היה רוצה לא לאהוב גלידות, הוא רוצה לסתוק גלידות, נתנו לו כזה מין נפש כזאת שכל היום רק רוצה לאכול גלידות, והבעיה שגם עשו רחובות שלמים, רק של חנויות גלידות, הוא חייב לעבור שם, זה היום בכל רחוב, והכל משל כמובן, הדבר הזה הכל משל, עכשיו, לקחו מאדם את הסיוע, לקחו ממנו את הסיוע, ומעבירים אותו בכזה מקומות. לכן ההתחזקות הפנימית, ההתחזקות הנפשית, הזאת שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, ואף אפי כן, אני רוצה אותך, אני לא רוצה את המקומות האלה, זה סוד הכנעת קליפת המלך. מכיוון שפה האדם עובד את הקדוש ברוך הוא בלי סייעתא דשמיא, בלי עזרה, כמובן, תמיד יש עזרה מסוימת. וזה נקרא הערת מרדכי ואסתר. זה הסיוע שמורדכי היה מתעלה חצר בית אנשים לדעת מה שלום אסתר, להאיר בה את האור. מה זה אור? מה? אור דעת, אור של אמונה. אסתר, אל תתבלבלי, נכון, עובר עלייך מה שעובר עלייך, אל תתבלבלי, תמשיך את העבודה שלך. אז אסתר יכולה לבוא ולהגיד, כשמגיע הזמן להצביע על המים ולהגיד זה הרשע, ומיד שולחים אותו ותולים אותו. שדווקא הנשמה שעוברת את המקומות האלה, יש בחינה כזאת, זה בחינה פנימית, שהיא יכולה להצביע לקליפת המלך, והקדוש ברוך הוא מיד תולה את הקליפה, מבטל אותה מן העולם. מי יכול לבטל את זה? דווקא הבחינה של הנשמות שנפלו להסתרת פנים. כמובן שכל זה, אנחנו לא יורדים להסתרה מצד בחירה. אנחנו לא רוצים לרדת להסתרה. מצד ההשתדלות שלנו, תמיד אנחנו צריכים להשתדל להיות כמה שיותר בקדושה, כמה שיותר בעלייה, כמה שיותר ברוחניות. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא יודע, וכמו שאסתר נלקחה, היא ודאי לא רצתה ללכת לאמון של אחשוורוש, זה ודאי, חז"ל אומרים, הגמרא אומרת, מעשה אסתר באונס אבה. מה זה מעשה אסתר באונס אבה? הנשמות שנופלים להסתרת פנים זה באונס, זה הכל אונס, שמולכים את האדם בדרכים כאלה. אבל צריך לדעת, יש סוד גדול מאוד בדבר הזה, שאדם עומד בהתחזקות גדולה מאוד במצב הזה, ואז נראה,
זה, עכשיו איראן מדברים, וגוג ומגוג, וזה, אובמה יגיד ככה, והתקשורת אומרת ככה, ואתה אומר, מה, אני כזה קטן, מה אני עושה? הלכתי לשדה, ואמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, אני רוצה אותך. בסך הכל כמה דיבורים, הצלחתי להגיד לו, בהתבודדות, הצלחתי להגיד לו 4 פעמים, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה אותך, לא הצלחתי יותר מזה לעשות שום דבר. ותראה, כל התקשורת, וכל העוצמות, וכל הזה. אומר רבי נתן, 4 דיבורים שאדם אומר ביום, אני לא רוצה תרה, אני רוצה אותך, יהפכו את כל העולם כולו. זה יהפוך את כל העולם כולו. אנחנו אומרים, עכשיו אנחנו בריאה שלנו, מה זה פועל, מה זה? אז תראה לדעת, הכל זה דמיון. כל העוצמות, כל מה שאנחנו רואים, כל הדיבורים, הכל הכל. מה באמת פועל בעולם? יהודי שמתחזק בתוך המציאות של ההסתרת פנים, ברצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא. וזה הסוד, זה הסוד. וזה כל כך יקר אצל הקדוש ברוך הוא, שזה פלא גדול מאוד, מה שאמרנו קודם בשם על אשם שבו והחלמה, שאומר על אשם שבו, כל המועדים זה בחינת האלף השישית, שעכשיו אנחנו נמצאים. יום כיפור יותר גבוה זה האלף השביעית, אבל פורים זה האלף השמינית, זה האור של האלף השמינית. ואיך הוא נמשך, בזכות מה? הוא נמשך לעולם, בזכות ההתחברות וההתקשרות של מרדכי ואסתר. אז זה, הבחינה הזאת, שזה רבנו ארי אומר, שאין לשער את גודל מעלת נשמת מרדכי, הוא הקפצן העיוור, שאמר, ואני זוכר לו כלום. מדוע הוא אמר, ואני זוכר לו כלום? מכיוון שמרדכי, אומר רבנו ארי, בספר שקרא פרי עץ חיים, אומר רבנו ארי, שמרדכי היו מהנשמות שלא היו בסוד שבירת הכלים. מה הכוון? מה זה הנשמות שלא היו בסוד שבירת הכלים? זה מסביר את זה, את הנקודה הזאת. רבנו ארי מסביר את זה בספר שנקרא שער הגלגולים, בתחילת הספר. אומר, יש נשמות של צדיקים שנקראים זיאר האלה, הזוהר העליון. הנשמות האלה לא היו, יש כזה מושג בבריאת העולם שנקרא שבירת הכלים, זה יצירה ובריאה ועשיית כל כוחות הרע. כל כוחות התאומה נעשו ונוצרו בזמן שבירת הכלים. אז אומר רבנו ארי, אבל יש נשמות שלא היו שמה, שלא היו בסוד הזה. מה זה אומר הלכה למעשה? שכוחות התאומה לא יכולים להתגבר על הנשמות האלה. הן נשמות יותר גבוהות מכל כוחות התאומה. והסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה, אשר יהיה כאלה נשמות, זה הסיבה שהוא עשה, כי הקדוש ברוך הוא ראה את גודל הירידה של נשמות ישראל במשך כל הדורות. ושלח, זה מה שהמדרש אומר, שראה הקדוש ברוך הוא שהצדיקים מועטים ושתלם בכל דור ודור. איזה צדיקים הוא שתל אותם בדורות? את אותם הצדיקים האלה. מבחינת מרדכי, מבחינת רבי שמעון בר יוחאי, מבחינת רבנו ארי וכל הצדיקים האלה, שלא היו בסוד שבירת הכלים, והם יכולים לתקן את העולם. הם הקפצן העיוור שנמצאים, שאמרו אני זוכר אליו כלום. ומסביר רבי נתן שהצדיקים האלה, הם ממשיכים אור וחיות חדשה כל הזמן לעולם. כמו שפעל מרדכי עם אסתר, פעלו ביחד, אז הם ממשיכים אור וחיות חדש לעולם. לכן אין שום יוש בעולם כלל. למה אין שום יוש? רבנו אמר את זה, כי רבנו גילה את הסוד, שיהיו שבירות, יהיו בעיות, ירדו לאן שירדו, יעבור מה שיעברו, ואני את כל הקלקול של העולם אני אכניס לתוך הקודש קודשים. אני אהפוך את הדבר הכי מקולקל בעולם, אני אכניס אותו לקודש קודשים. זה הצדיק שידע את זה, שאמר לי על הקדוש ברוך הוא. המדרש אומר, ורבנו העיד את זה על עצמו, שהוא זה הנשמה הזאת, שאמר לקדוש ברוך הוא, תברא את האדם, אל תפחד, אל תחשוש. אני ערב להם. אני מקבל על עצמי עריבות על כל הנשמות, שאת כל הנשמות אני אחזיר בחזרה אליך. אז זה הסוד שהצדיק ראה את ההערה של האלף השביעית והאלף השמינית, זה נקרא, ואני זוכר לו כלום, זה השגה יותר גבוהה מכל מציאות העולם, זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, תורה, זה עין חלק שני. מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לקחת את כל אבלי העולם הזה, כל דמיונות העולם הזה, כל הקלקולים, כל העבירות, כל התאוות, להכניס את זה לקודש הקודשים. לעשות מזה את הקדושה הכי גבוהה, מהתאוות הכי גדולות, מהשיגונות הכי גדולות, הוא יודע סוד כזה, שזה יהפך להיות הקדושה הכי גבוהה. אמרנו, בפרשת השבוע שקראנו, בפרשת תרומה, יש רמז לדבר. הפרשה מספרת לנו על בניין המשכן. המשכן זה המקדש, אותה בחינה. יש קצת חילוקים
בין זה לזה. אבל המשכן והמקדש, בית המקדש זה אותה בחינה. זה המקום שהקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו. כתוב בכל הספרים הקדושים, בכל הספרים זה כתוב, שכל עניין המשכן, הדרך שבנו, הדברים שמרכיבים את המשכן, כסף, זהב, נחושת, חלת, ארגמן, כל מה שמרכיב, באיפה הוא היה ואיך נבנה המשכן, הכל זה כתבנית וכצורת כל העולמות וכל התיקונים. כל העולמות הרוחניים, מהשורש העליון ביותר ועד העולם שלנו, כולל כל התיקונים, הכל נרמז ונלמד בתוך מעשה המשכן. המשכן מרמז על הכל. אין פרט שבכל העולמות, בכל התיקונים שלא נמצא, לא נמצא במשכן. כתוב חז"ל אומרים, שאחד הדברים שמרכיבים את המשכן, ולא רק שמרכיבים את המשכן, כמרכיב עיקרי במשכן, זה מה זה, מה זה הדבר הזה? עצי שיטים. אם מתבוננים בכל דרך בניית המשכן, אנחנו נראה שדווקא עצי שיטים מרכיבים את כל המשכן. אין מקום, חוץ חפץ אחד רק, לא היה מעצי שיטים. וזה המנורה. רק המנורה הייתה זהב, טהור, מקשה אחת. חוץ מהמנורה, ארון הקודש, ארון הברית, שהיה בקודש הקודשים, ממה הוא היה עשוי? עצי שיטים, מצופה זהב ובפנים זהב. וכל הצדדים שלו היה מוקף. העצי שיטים בקודש הקודשים. לאחר מכן שולחן לחם הפנים, והמזבחות, והדפנות, מה שהקים את המשכן, כל הקרשים שהקים, הכל זה עצי שיטים. אחר כך היה קלעי החצר, זה עמודים שעשו את החצר עצמה, חצר של המשכן. גם זה היה משיטים. אנחנו רואים השיטים, עצי השיטים נמצאים בכל מקום. בכל מקום במשכן יש עצי שיטים. שואל המדרש, אומר המדרש, מה זה העצי השיטים האלה? מה הסוד שלהם? מה זכו העצי שיטים שיהיו כל כך גבוהים, שכל כך יזכו לשמש ולבנות את המשכן מהם? אומר מדרש רבה, כך. אומר, בשיטים קלקלו, בשיטים נענשו ובשיטים יתוקנו. זה סוד כזה, סוד. מה זה בשיט? קודם כל פשט המדרש. מה הכוונה בשיטים קלקלו, בשיטים נענשו, בשיטים יתוקנו? מה הפשט של המדרש? אומר המדרש דבר נורא מאוד. בשנה 40, לפני שעם ישראל נכנסו לארץ ישראל, הגיעו למקום שפעם דיברנו, מקום שנקרא ערבות מואב, שזה באזור ים המלח. ושם היה כל המעשה של בלעם, בלק ובלעם, ואז בלעם נתן את העצה להחטיא את עם ישראל. מיד שנתן את העצה, התורה אומרת לנו, זה בסוף פרשת בלק, אומרת לנו התורה, וישבו ישראל בשיטים. רואים את המילה שיטים? בלי שום קשר, מקום אחר, מושג אחר. וישבו ישראל בשיטים, והזנו אל בנות מואב. וזה לא פשוט, מה שהיה שם. מדוע זה לא פשוט? זה היה בשנת ה-40 בכניסה לארץ ישראל. עם ישראל ירד, יעקב אבינו ירד למצרים, כמה זמן זה היה לפני זה? 250 שנה לפני זה. למה 250 ולא 210? כי 210 שנה היו במצרים, ועוד 40 שנה במדבר. ביחד זה 250 שנה שעם ישראל, מתקופת יעקב זה 250 שנה. אומרים חז"ל דבר נורא מאוד. מאברהם, יצחק ויעקב עד הזמן הזה, זאת אומרת זה 250 שנה מיעקב, יש לנו עוד לפני זה קצת, את אברהם יצחק, במשך כל השנים האלה לא היה מקרה של יהודי אחד שיהיה עם גויה. אפילו מקרה אחד לא היה. 250 שנה, מיליונים של אנשים, עבדים, חיים במצרים, גדלו במצרים, ששם אז הייתה המדינה שהייתה הכי שטופה בתאוות ובשיגונות ודמיונות של העולם הזה, ולא היה מקרה אחד של יהודי שהיה עם גויה. אומרים חז"ל, מתי זה היה הפעם הראשונה? בשיטים. וישבו ישראל בשיטים והזנו את בת מואב. פעם ראשונה שיהודי נכשל עם גויה, זה היה במקום הזה. שואלים חז"ל, מדוע? איך זה קרה דווקא? יש כמה סיבות. יש איזה כמה סיבות. אחת הסיבות, אומרים חז"ל, אומרים בלשון הזאת, יש מים ומעיינות שמסוגלים לקדושה, ויש מים ומעיינות שמסוגלים להשגת התורה. ויש מים ומעיינות שמסוגלים לתאווה ידועה, ליפול בתאווה ידועה. אומרים חז"ל, המדרש אומר, שבשיטים היה מעיין, בשיטים, שכל מי שהיה שותה מהמים האלה, היה נופל לתאווה ידועה. וישראל,
לא ידעו את זה, שתו שם בשיטים, שתו מהמים הזה, ועל כן נכשלו בכל המעשה של בנות מואב. אז זה נקרא בשיטים קלקלו. בשיטים קלקלו. בשיטים נענשו, שהייתה מגפה בעם ישראל, והרבה נהרגו, הרבה מתו במגפה הזאת. 24 אלף איש מתו במגפה הזאת שהייתה בשיטים. זה בשיטים נענשו. ובשיטים יתוקנו, מה זה בשיטים יתוקנו? בעצי שיטים. שהיה בבית המקדש, בזה, במשכן, בזה יתוק, זה יהיה התיקון של זה. זה, כל זה דברי חז"ל. אומר רבי צדוק, כל זה לא מובן. מה הקשר לכאורה? בסדר, יש מקום שנקרא שיטים. ויש פה עצים, שיטים. מה זה הקשר בכלל? זה נקרא אותו מושג? בסדר, זה אותו מושג. זה אני מקבל, אני רואה, זה אותו שם. אותו, אבל מה הקשר בין זה לזה? אומר רבי צדוק, רבי צדוק כותב, אומר, הרי אמרנו קודם, כל דבר שמרכיב את המשכן, יש לו שורש רוחני. יש לו שורש רוחני עליון. זה המשכן, זה תבנית כל העולמות. שואל רבי צדוק, מה השורש הרוחני של השיטים? שאתה רואה אותו, שהוא כל כך ממלא תפקיד חשוב בבניין המשכן. מה השורש הרוחני שלו? אומר, השורש הרוחני של השיטים, של עצי השיטים זה, אומר, הוא מסביר בעומק הדבר, זה האור של התלהבות הלב. זה נקרא רחמות ה... אש האהבה שבלב, זה נקרא סוד השיטים. סוד השיטים זה אש האהבה שבלב. מה זה אש האהבה שבלב? ההתלהבות של הלב, החום שבלב, ההתרגשות והרצונות והכיסופים שבוערים בלב האדם, זה נקרא אש האהבה, אש האהבה שבלב. אומר רבי צדוק, האש הזאת זה אש קדושה, זה אש של הקדוש ברוך הוא. יש אפשרות שכשהאש הזאת בוערת לכיוון הנכון, אתה תקים את כל בית המקדש. כל הקמת בית המקדש זה תלוי באש הזה. האש הזאת נמצאת בפנים, נמצאת בחוץ, זה הקרשים של המשכן, זה נמצא בקודש הקודשים, הכל זה האש של הלב של האדם. אבל האש הזאת היא גם יכולה להפוך להיות, וישבו ישראל בשיטים והזנו בנות מואב. היא יכולה גם ללכת לשיא התאוות של העולם הזה. זו אותה אש, רק השאלה לאן מכוונים אותה. לאן האש הזאת היא הולכת? בדור שלנו, שכזה יצרה, וכאלה ניסיונות עצומים ונוראים יש בדור שלנו, כל הדור, כל המציאות זה לקחת את האש הזאת ולהפנות אותה לשיטים, להפנות אותה והזנול בו תנועב, לקחת את זה לתאוות הכי גרועות, הכי קשות בעולם. אומר רבי צדוק, שזה הסוד של משה רבנו. מה משה רבנו? משה רבנו אמר, גם משה היה מחובר ומקושר. אמר, אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, ובפרט עם מי? עם יעקב, כי יש קשר פנימי בין משה ליעקב. מה הקשר? העצי שיטים שבנו את המשכן, אומרים חז"ל, יעקב אבינו הוריד אותם למצרים. מדוע? כי זה צריך לבוא מכוח הצדיק הנפטר, מכוח יעקב אבינו, שהוריד את העצים, את העצי שיטים האלה, ומשה רבנו בנה בזה את המשכן, ומסביר רבין, אומר, מסביר רבי צדוק, שהוא בנה את המשכן מהכוח הזה, שיש לו להפוך את נשמות ישראל, את האש שיש בנשמות ישראל, שבוערת לתאוות העולם הזה, הוא יכול לקחת את זה ולהכניס את זה לתוך הקדושה. הוא עושה מזה משכן, הוא מכניס את זה לקודש הקודשים. באמת הקדושה הכי גבוהה הייתה בעצי שיטים. מדוע? כי אם אנחנו מסתכלים איך בנו את הארון, הארון הברית זה היה הכי קדוש, כי הוא היה בקודש הקודשים. איך הארון היה בנוי? הארון היה בנוי שעשו ארון מעצי שיטים, ובפנים עשו זהב ובחוץ עשו זהב. לא, פרוש דבר שציפו אותו מכל הכיוונים זהב. אז מה יש בפנים? הפנימיות של הארון זה העצי שיטים. כי התלהבות הלב של האדם היהודי זה הפנימיות של כל הקדושה. רק אנחנו צריכים את משה רבנו, את הצדיק, שיכול לקחת את ההתלהבות הזאת מהשיטים, מהמעיין הזה של השיטים, ולהפוך את זה להיות חלק מהמשכן. להפוך את כל ההתלהבות של הלב שלנו למשכן. אומר, כל זה אומר רבי צדוק. אומר רבי נתן, ולקראתי הלכות, דבר נפלא. שרבנו אמר, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, מה הוא התכוון להגיד? אמר, האש שלי, תיקח את כל האש שלכם, שבוערת לכל התאוות של העולם הזה, ואני אכניס את זה, ומזה אני אבנה את המשכן. רק תבוא אולי, אני רוצה לבנות את המשכן. ממכם עצמכם אני אבנה את המשכן. מהאש שלכם אני אבנה את המשכן. וזה ההתקרבות, זה ההתחברות עם הצדיק. שהבטלר העיוור, שזה רבנו וזה מרדכי הצדיק, שרואים את הירידה שלנו לחדר משכבו של הראל, שזה כל האש הזרה, בכוחם העצום והנורא, זה לקחת את האש, אדם בוער בכל מיני שיגונות,
לא היה דלת אמות, אני מכיר יהודי, שלא היה דלת אמות בכדור הארץ, שאם הוא היה יודע שיש שם מסיבה או איזה שיגעון, הוא היה נוסע לשם. הוא סיפר לי, אומר לי, אני אם הייתי יודע, גר בארצות הברית, אומר לי, אם אני יודע שיש מסיבה בטיבט, אני בדרך לטיבט, הוא נשוי. אז מה עם אשתו? הוא אומר, בשדה תעופה הייתי מודיע לה שאני בדרך לטיבט. קניתי כבר את הכרטיס לטיבט. אז זה ברור לו אישה מיוחדת שתוכל לסבול כאלה שיגונות, כזה שיגונות. אז באמת, בן אדם כזה, איך הוא יצא מכל המקום שבו הוא נמצא? וסיפור אמיתי. ברגע שהוא הגיע לרבנו, רבנו התחיל להפוך אותו. להפוך אותו, לשנות אותו. זה הצדיק שיכול לרדת ולהאיר בנו את כל הדברים, את כל הדברים הנוראים, בכל המקומות הנוראים, להפוך, לעשות את עצי השיטים, את השיטים, להפוך את זה, מזה לבנות את המשכן. ולא רק לבנות את המשכן. שימו לב, זה לא עכשיו בונים את קלעי החצר, זה לא את עמודי החצר בונים. זה הסוד הגדול. את הקודש קודשים בונים. מעצי שיטים בונים את הפנימיות של הארון. שזה כל התורה, כל הקדושה, הכל בנוי מזה. זה בונה את כל הקדושה של כל העולם. על ידי שהצדיק הופך את כל ההתלהבות של הלב, הוא הופך את זה לקודש קודשים. ספר לסיום, אתמול מישהו הביא לי איזה חוברת שהוציא אותה רק לאחרונה. יש איזה שיחה שכתב את זה. לא אמר את זה, כתב את זה. אחד מגדולי ברסלב לפני שתי דורות, קורא לו רבידליה קנינג. זה אבא של הרב קנינג בצפת, ראש המוסדות בצפת. והוא כתב את זה, והוא קיבל את זה מרבי אברהם שטרנהרץ. שהרבו היה רבי אברהם שטרנהרץ, שהיה נכד של רבי נתן. והוא כותב שמה, הוא אומר, אני מגלה מעט שבמעט, ואני לא יכול לדבר על זה הרבה, כי אי אפשר לדבר מהנקודה הזאת. אז הוא אומר שמה, דלה שהוא קיבל את זה מרבי אברהם שטרנהרץ, שקיבל את זה מרבי נתן, שקיבל את זה מרבנו. וזה גם כן, מה שהוא כותב, הוא כותב את זה, הוא אומר, קשה לי לדבר את זה, הוא כותב את זה לאיזה תלמיד שלו, או ידיד שלו, אני אומר לך מעט שבמעט. הוא אומר שם, שרבנו כשהיה בארץ, אז הוא היה, עשה, בין היתר, הלך לקברות צדיקים, והיה אצל רבי שמעון. ומובא בקצרה מאוד, שכשרבנו היה אצל רבי שמעון, הוא היה במערה של רבי שמעון, לילה שלם, מתחילת הלילה עד הבוקר, עד אחרי תפילת שחרית, נפלא שם השחרית, וכתוב בקצרה שרבינו היה בשמחה עצומה ונוראית באותו לילה. הוא לא דיבר, כל הלילה הוא היה רק בשירים, רק בריקודים. הוא רקד כמעט כל הלילה, קצת למד, התפלל, התבודד, כיוון משהו, אבל כמעט כל הלילה היה בריקודים ובשמחה עצומה ונוראית. אז אומר רבי גדליה קנינג, וקיבלתי. שמה שהיה באותו לילה זה סוד תיקון כל העולמות, ולרבנו התגלה באותו לילה אצל רבי שמעון בר יוחאי. הסוד של צדיק האמת שעוסק בתיקון כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. ואומר שכל השבעה רועים וכל הצדיקים ורבי שמעון בעצמו התגלו לרבנו במערה ושאלו ואמרו לרבנו, מה אתה עושה? איך אתה פועל לתיקון כל העולמות? ואז הוא התחיל לגלות להם. אמר להם, אני, זה התפקיד שלי ואני אעסוק בזה. ואז רבנו ורבי שמעון בר יוחאי החליטו ביחד לעסוק בתיקון כל נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו. ואחד הדברים שהוא כותב שמה, הוא אומר, במה שאני כותב לכם זה כטיפה מן הים. שהם שאלו אותו איך הוא עוסק בזה, הוא אמר שיש לו ניגון. הוא התחיל לנגן להם את הניגון הזה, שרבנו התחיל לנגן להם את הניגון הזה, זה ניגון של שמתנגן על כינור של 72 מיתרים, כי זה מובא ברבנו רמז את כל זה ברמז, בליקוטי מוהר"ן, ורבנו התחיל לנגן להם את הניגון הזה, ואמר שבניגון הזה תהיה הגאולה של כל העולם, כי כל התורות וכל העצות וכל האור של כל הנשמות יתגלה שהצדיק ינגן את הניגון הזה. וכל יהודי שמתקרב לצדיק, הוא מגביר את הניגון הזה. הוא מוסיף עוד טעמים, עוד ניגונים בתוך הניגון הזה. ואז הוא אומר שפתאום רבי שמעון בר יוחאי שאל את רבנו, אומר, אבל אני שומע צליל של עצב בניגון הזה. תזכיר לי, מה זה הצליל של העצב הזה? אז רבנו אמר לרבי שמעון בר יוחאי, מה זה הצליל של העצב? זה הנשמות. הנשמות שהן מבחינת צון טועה,
שהרועה עזב אותם, והם טועות, והם לא ידעו לאן ללכת. אז הם התחילו להתפזר, ובאו זאבים, והם היו צריכים לברוח למדבריות ולמקומות מאוד קשים, והזאבים מכל הכיוונים רוצים לטרוף אותם ותוקפים אותם. מה שאתה שומע, את הניגון של העצב, זה הצון הזה, זה הצון הזה. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אז מה נעשה? אז אמר לו רבנו, אנחנו ביחד, אתה ואני ביחד, נתחבר ביחד, וכל פעם שמישהו יבוא אליי או אליך מהצון הזה, אז אנחנו נחזיר אותו בחזרה לעדר. נגלה לו את הרועה, נגלה לו את הרועה, ובזה יתוקנו כל נשמות ישראל. הוא אומר, ואז התחברו, ככה הוא אומר שם, ואז התחברו נשמת רבי שמעון בר יוחאי ונשמת רבנו ביחד, והתבשם, כל הניגון התבשם, כל העצב התבטל, ועל ידי זה נעשו ניגונים חדשים לגמרי, וקבעו ביניהם שעד ביד משיח צדקנו, שניהם יעסקו בתיקון כל הנשמות. זה מעט שבמעט. אז כל זה הקפצן העיוור. זה הבטלר העיוור שאמר, אני זוכר עליו כלום, שעוסק בתיקון כל הנשמות. אדם נוסע לאומן, אז הוא מתחיל לקבל את הניגונים האלה. הניגונים זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, זה נקרא אור הטעמים, אור הכתר, שנמשך ממקום מאוד עליון, ואיפה שומעים את הניגון? בנשמה. הנשמה מתחילה לשמוע משהו אחר, מתחילה להרגיש קשר, קרבה לקדוש ברוך הוא. בעזרת השם היום, יבוא יום שנשמע את הניגונים האלה גם באוזניים. אבל אם עכשיו היו משמעים את זה באוזניים, לא הייתה בחירה. כי כולם היו יוצאים לרחובות, מתחילים לרקוד, לכבוד השם. היו פה הכל ריקודים, לכבוד השם. עוד לא הגיע הזמן, הנשמות מתחילות לקבל את הניגון הזה. הנשמות מתחילות לקבל השמחה הזאת, הרצון של האדם להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל זה, זה הכינור של רבנו. זה רבנו לפני 200 שנה, 215 שנה, 20 שנה, ניגן את זה לרבי שמעון בר יוחאי, הוא כותב שם שכל השיבת רועים היו שם, ומלאכי שרת היו שם, והתגלה, ככה אומר, עבדאל כן כותב ככה, והתגלה בהתחברות של רבי שמעון עם רבנו, אור והשגות ודעת, שלא התגלה לשום נברא מבריאת העולם ועד אותו רגע. אז כל זה, ברוך השם, שעכשיו או שנוסעים לרבנו, או שנוסעים לרבי שמעון, אז אנחנו צריכים לדעת, שכל הבחינה הזאת, זה העצות, זה הדרך, זה הדעת של רבנו, שאנחנו מתחברים עם זה, אז רבנו מתחיל לנגן את הניגון הזה בתוכנו, מתחיל לנגן בתוך הנשמה, וברוך השם, היום רואים את זה, היום אנחנו, פעם זה היה השגות, זה היה תורה, היום אפשר לראות זה בחוש, איך הנשמות שמתחברות עם רבנו, מתהפכות לגמרי, לגמרי, לגמרי מתהפכות, הנשמות מתחברות לגמרי, מתהפכות לגמרי, פתאום, אדם בשיא התארות של העולם הזה, פתאום הוא לא מבין, הוא מרגיש כיסופים לקדוש ברוך הוא, הוא רוצה את הקדוש ברוך הוא. יהודי שאתמול, עד אתמול, ביום שני היה במסיבה במועדון הזה, ביום חמישי היה באיזשהו מסע, באיזה יער, באיזה מסיבת יער, היה עולה לעולם האצילות עם איזה כדור, ועכשיו הוא כל כולו רק כיסופי ורצונות וגעגועים לקדוש ברוך הוא. איך זה יכול להיות? איך קורה כל המהפכה הזאת? כל המהפכה הזאת היא, זה מה שרבנו ניגן לרבי שמעון בר יוחאי במערה. זה הכינור. הכינור, רבנו אומר את זה בלקוטי מוהר"ן, יש כזה כינור, יש כאלה ניגונים, והמיתרים עצמם זה נשמות ישראל. זה כל מעבר, כל יהודי שמתחבר עם הצדיק, הוא מחזק את הניגון הזה. יהי רצון שנזכה לשמוע ולקבל את הניגון הזה ברחמים וחסדים.